צהריים טובים, חג שמח, מה שלום כולם? אנחנו נמצאים כאן בעוד פרויקט פליפ בעיר דטרויט, בכתובת 3990 סטרימייל. זה האזור, זה הרחוב, בתי בריק מאוד מאוד יפים. אני רוצה לספר קצת על הבית הזה ועל הפרויקט הזה. אז מה שקרה כאן בעצם, היה כאן קבלן שפיתרנו אותו באמצע העבודה עקב תוצאות באמת לא טובות, עשה שיפוץ ברמה מאוד מאוד נמוכה, ובעצם החלטנו להחליף אותו. התחיל פה קבלן חדש לגמור את הבית לפני 3.5 שבועות, קבלן בשם טוני עם צוות מאוד מאוד גדול. הגענו לפני כמה ימים, לא היינו כל כך מרוצים מהאיכות של חלק מהדברים שהוא עשה, תכף אני אראה לכם. הדדליין שלו היה יום שני לסיים את הבית, כרגע דחינו את זה ליום רביעי. אנחנו נמצאים כאן ביום ראשון ויש כאן צוות שלם שעובד, מתקן את הליקויים. זה מאוד מאוד חשוב לעשות אינספקשן ולבדוק בדיוק את האיכות של העבודה, למה אנחנו מצפים. הבית הזה הולך להימחר להום אונר במחיר של 160 אלף דולר פחות או יותר, וכרגע יש פה צוות שלם. אנחנו ניכנס פנימה ונראה את הבית, נראה מה הם עושים. זה בית בריק שקנינו אותו לפני מספר חודשים בעסקת חבילה של כמה בתים שקנינו ביחד באותה שכונה. אנחנו נשים כאן מהדלת הצדדית, אוקיי? כאן הם הדביקו במדרגות סטיקי טייל, זה בעצם טייל שמכסה את הסוג של קרמיקה שמדביקים אותה. כאן אנחנו נשים למטבח, כמובן קרמיקה ברמה מאוד גבוהה. זה המטבח, משטח גרנית. אתם כרגע רואים את הבלגן, אבל זה יצא מהמם. בקספלש בצבע לבן, זה הבקספלש בצבע לבן. וכאן הם בעצם עשו את הרצפה, חידשו את הרצפה. אנחנו הגענו לפה, ביקשנו שיעשו, שעוד פעם יעשו סנד לרצפה, זה לא היה מספיק טוב לטעמנו. הם עושים עוד פעם, משפפים את הרצפה ומחליקים אותה מחדש. אני אסתובב ויראה לכם את הבית. אז זו המכונה שעושה, סם שמשפשפת את הרצפה. קשה לי, לא יכול לעלות למעלה, הם עובדים שם צוות שלם ומתקנים את כל הליקויים שאנחנו מצאנו. מורידים פה את כל הצבע למעלה וצובעים את כל הצד החיצוני של הבית מחדש. יש דברים מאוד מאוד חשובים, יש מספר דברים שאנחנו לא מוותרים עליהם בשום בית, וזה בעצם ב-must to do list שלנו. יש כל, בעצם כל בית שאנחנו נכנסים ומקבלים הצעת מחיר מקבלן, אנחנו שולחים לו to do list, שזה הדברים שהם אנחנו עושים בכל בית, שזה חובה בשביל לעשות פליפ בצורה נכונה ולקבל את המחיר המקסימלי. אז בעצם יש לנו רשימה שאנחנו מעבירים לקבלן, שזה משהו רנדומלי, זה לצורך הדוגמה ידיות, דלתות, צבע, להחליף את המטבח, להחליף את האמבטיה, איזה סוג של קרמיקה, מה לעשות מבחינה חיצונית לבית. בנוסף יש לנו גם מטריאליסט, זאת אומרת אנחנו, יש לנו מטריאליסט מוכן לכל חלק בבית, איזה וניטי, איזה שירותים, איזה קרמיקה, איזה ידיות, איזה סוג של דלתות. זה בעצם סיסטם שבנינו אותו במשך קרוב לשנתיים, ובעצם אנחנו מעבירים אותו מקבלן לקבלן, ובעצם מייצרים סיסטם שהוא כמה שיותר אוטומטי, ובעצם הקבלן מקבל רשימת מטריאליסט, ויודע, שהוא נכנס לפרויקט, הוא יודע מראש מה הוא אמור לקנות, איזה סוגי ברזים, איזה קיורים, איזה קרמיקות, איזה צבעים הבית הולך להיצבע. כל קיר, כל חדר, איזה צבע יש לו, יש לו את המספר והדגם, איזה סוג של מטבח, איזה קבינט, איזה ידיות, ולמעשה הכל.
בצורה הזאת נורא קל לנו להעריך, אנחנו יודעים את המחירים של המטריאלס, אנחנו יודעים להעריך את, את עלות העבודה, אנחנו יודעים להעריך כמובן בכמה הבית עם אחר, כי אנחנו נמצאים באותם שכונות, שאנחנו עושים בתים זהים פחות או יותר בגודל ובמראה שלהם, וככה זה חלק מהשיטה להגיע למצב שאתה יכול לעשות 10 ו-15 ו-20 עסקאות פליפ בו זמנית. היום אנחנו נמצאים ב-12 עסקאות פליפים, סיימנו לרכוש עוד 3 בתים כרגע לפליפ, וכרגע, נכון עכשיו מכרנו השבוע, סיימנו למכור 3 בתים, אז זה בעצם סוג של משהו שהולך ומתקדם באותו קצב, אנחנו בכל זמן נתון על מספר מסוים של פרויקטים. אז זהו, אני כאן בדטרויט, שיהיה לכם חג שמח, כל הצוות שלנו פה, זה הקבלן שם והקבלנים עם נדב, מנחים אותם, העובדים פה, יש פה בערך 10 עובדים היום, שיהיה חג שמח.